את הולכת וחוזרת, מספרת שאין לך אחר, כי האחר לא היה שם בשבילך. השקת סינגל של הזמר דודו חן, איך זה? חבל על הזמן, פרגנו לו ברדיו, גל הים התיכון, רדיו אינטרנטי, וכיף, כיף להיות כאן. אני רוצה לאחל לו המון הצלחה מכל צוות הרדיו, ממכם, והרבה הצלחה דודו. המון הצלחה, חולה עליך, חולה, ושהשם ייתן לך הצלחה, אמן, אמן. לא, ולבועז סולומון שהרים פה את ההפקה הזאת גם. בועז, אחד הקרישים, אני מת עליו, נשמה טהורה. דודו, אני רוצה לאחל לך המון הצלחה בשיר החדש, לאן את הולכת. אני רוצה לאחל לך גם שתגיע בעזרת השם לקיסריה, לאחד נוקיה. מאחל לך שתצליח בעזרת השם, מאחל לך מה שאני מאחל לעצמי, אתה בן אדם יקר. בוא נאחל גם לבועז. בטח, בועז, דוד שלי היקר. הפקת השנה. שיחקו אותה עולמי כינורות, הם פיצצו את המקום, אין דברים כאלה. שתצליחו ביחד, אני אוהב אותך. עוד יבוא היום שאליי תרצי לחזור, ולא אסלח לך לעולם, לא אשכח את היום שהסתכלת לי בעיניים. עשיתי טעות, האמנתי לסיפורים. רגע, אני הבנתי שהוא... מה אמרת לפני המון שנים? לפני המון שנים, אני זוכר לפני 20 שנה, אמרתי בן 33. לפני 20 שנה עופר לוי שם לי כיפה וציצית, הראשון בחיים שלי שזכר אותי לשים כיפה וציצית. השם יזכה אותך לשורר בבית כנסת, לפייט, לשמח חתן וכלה. יהיה לך זכויות הרבה ומצוות הרבה. איך זה לופה בחיפה, עופר? אני מרגיש פה בבית. בעצם אתה צפוני בכלל. אז איך זה לשיר מול קהל הביתי? לפני 30 שנה שהייתי חייל, וגם הרבה לפני. בשנת 70 אני פה מופיע. איך זה לארח את עופר לוי? איך זה לארח את עופר לוי? אין מילים, אין מילים. תראה איזה קהל הגיע לראות את עופר. כולם בזכותו פה הגיעו. קהל ביתי? קריות, מפרגנים לעופר. והכי חשוב, הזמר שלך דודו חן היום זכה להופיע על הבמה של עופר לוי. כבוד גדול שלו, זה החלום שלו. כל הזמן הוא אמר לי, אני רוצה להופיע רק עם עופר לוי. אני הבטחתי לו את ההשקה של הדיסק שלך ואת הסינגל, רק עם עופר לוי אתה תעשה. בחור הוציא סינגל חדש? דודו, בטח שלו במזל טוב ובהצלחה. קודם כל שמעתי אותו ביוטיוב, אדיר. זמר ענק, יכולות ווקליות. שיהיה רק בהצלחה, אורן. יאללה, תתכונן, אתה יודע, אתה גר בקיסריה, לך תדע מה יהיה. בעזרת השם, בעזרת השם. נו, איך ההפקה עד עכשיו? את האמת אש. מה אתה אומר, מוטי? סוף הדרך, אין דברים כאלה. בועז, אוהבים אותך, אח שלי היקר. שיהיה לך המון בהצלחה. היום גם חגגנו השקת סינגל לדודו חן. יאללה. קודם כל דודו חן זמר ענק. אוקיי, יאמר לזכותו זמר ענק, ויאמר עוד יותר לזכות בועז, שהורים פה הפקה טיל בליסטי. כל הכבוד לך, אחי. מתקרב למרכז הקונגרסים. אני נמנע. אוקיי. אני רצתי אחריי וביקשתי גם את סליחתך, רצית אותי לשמוע וביקשת ממני צלח, הסתובבתי והלכתי, לא הבנתי מה קורה, אלוקים מה יעשה לי, את הכל היא לקחה לי. שיהיה בהצלחה לבעלי היקר, ההצלחה שלו היא שלנו בעזרת השם. אמן, אמן. מפה הדרך... השמיים הם הגבול. השמיים הם הגבול. אורן ויעקב המספר 1. בוא תגיד מזל טוב לאבא. מזל טוב אבא, אני רוצה לאחל לו בהצלחה בסינגל החדש ושיעלה מעלה מעלה והוא תותח, אני אוהב. ושתהיה גדול, מה אתה רוצה להיות? זמר. דודו חן, שיהיה לו בהצלחה, אחלה זמר. אני רואה כאילו המון שנים, המון שירים יפים, אני רואה לו הצלחה מאוד מאוד גדולה, שיצליח, הוא תותח, זה הכי חשוב. והכי חשוב בועז, שהפיק פה את הערב. כן, בועז אח שלנו, אחי, זה שנים אחורה, אתה לוקח אותי שאתה מדבר איתי על בועז.
לפנות בוקר. אנשים לא רוצים ללכת. תכף בוקר כבר. בוקר טוב כינורות. מי השם, אתה, דודו או עופר? או שלושתכם? אני, עופר ודודו. יפה. מה קוראים לאדם צעיר כמוך להרים הפקה שככה בתחילת הקיץ הולכת לזעזע את הצפון? כבר זה חוזרים לימים של פעם, שנת 2000, מועדון האבקו, הוורג'ין, זה הימים. חוזרים לפרק את הצפון כמו גדולים. אתה מרוצה מהתוצאה? יותר מדי. עוד חודש יותר הפקה. ולמי יש לך לומר תודה? תודה לכל הקהל הזה שבא ופרגן. לדידי אביהו פלס על כל ההפקה, על המוזיקה. אורן שפייזר, די.ג'יי נינו. אתה יודע מה, ואי אפשר להתעלם מהאטרקציה שהייתה פה הערב. הנה, הזמר דודו חן, בוא לפה. הזמר שהוא בעצם בן חסותך. כן, חסותי. אז בעצם שמחה כפולה? לא בתור חסות. לא, בן חסותך המוזיקלי. דודו זה שותף, זה אח, זה הכל, זה החצי שלי. הנה, היום הוא השיק פה סינגל חדש. השיק ועוד ישיק, ועוד יזעזע את הצפון ואת כל המדינה. איך זה לתת לזמר בתחילת הדרך, במרכאות, במה כזאת יחד עם עופר לוי? אני מאמין בו ואני יודע מה הוא שווה, והוא יגיע רחוק. אז מה? איך זה להשיק סינגל על בימה כזאת? פשוט חלום, חלום חבל הזמן. למי אתה אומר תודה? לקהל? לעופר? לבועז? בראש ובראשונה לבורא עולם, תודה רבה. לאשתי היקרה שתומכת בי לאורך כל הדרך, וכמובן לבועז, סולומון המלך. תאמר לי, בוא תספר לנו גם קצת על הסינגל, מי כתב, מי הלחין, מי איבד? אז ככה, אח שלי אשר ביטון כתב והלחין את השיר הזה. הזמר אשר ביטון. הזמר אשר ביטון, זמר מספר 1. אני אוהב אותך, אח שלי היקר. ובעזרת השם מפה השמיים עם הגבול. את הולכת וחוזרת, מספרת